ביטחון לאומי או עוצמה של מדינה מורכבים משילוב ראוי של ארבעה חלקים. עוצמה צבאית ויכולת הפעלת כוח בהגנה ובהתקפה, יחסי חוץ הדוקים עם ידידים מעמד בינלאומי חזק, משאבים וכלכלה מפותחת וחזקה, וחוסן לאומי לכידות וטיפול נאות במתחים חברתיים. מדינה שבה אחד מארבעת המרכיבים חלש, לא תהיה מדינה בעלת עוצמה, ולא תוכל להבטיח לאזרחיה ביטחון, יציבות וחיים איכותיים. הגנה על הריבונות ועל אנשינו והפעלת כוח מותנית בלגיטימציה בינלאומית מצד מדינות, בשטב מודיעיני מבצעי וטכנולוגי ובספקת חומרים, נשק ותחמושת. גם לייצור עצמי, כדוגמת מלטים, טנקי מרכבה, מיירטי כיפת ברזל, נגמשים וכמובן מטוסים וספינות, ישראל זקוקה לחומרים וטכנולוגיות שלא קיימים בארץ. כל זה מתקיים רק על בסיס יחסי חוץ טובים, מאמץ מדיני קבוע לקדמם ומאבק ברצון האויבים להחליש אותם. רק שילוב של עוצמה צבאית ומאמץ מדיני, כלכלי וחברתי, מאפשרים לישראל להתקיים בביטחון. האינטרס הישראלי, עוצמה צבאית ויוזמה מדינית.